שימו לב לכתמים, אוקיי, ממש כתמים קשים. עכשיו זה יתנקה, נוריד את כל הכתמים האלה, כל הכתמים יוסרו, וזהו, זה יראה כמו חדש. שימו לב פה גם הכתמים האלה, כל הכתמים, הכל יראה לבן ומבריק, וחדש ויפה. אוקיי, אז בואו עכשיו ננסה לנקות אותו. זה לפני ואחר כך נראה אחרי.